היום אני אעשה לכם, כל הזמן אני עושה עם הידיים, והיום אני בעצם אכיר לכם סוג של אתר בגדים באינטרנט, חנות באינטרנט, או בקיצור בגדים באינטרנט. זה אתר שקוראים לו באווה קאווה, נשמע כזה מצחיק, כאילו. דבר ראשון, הוא מישראל. אני אישית לא הכי התלהבתי מהסטייל של הבגדים שם, כי זה לא הטעם האישי שלי, אבל אני בטוחה שחלק מכם כן התלהבו. זאת אופנה מאוד, אם אתם אוהבים דברים פנקיסטיים, פריקים, כאילו, במרכאות כפולות, כי אני לא סטיגמטית, זאת אומרת, אני לא מדביקה סטיגמות, אז אם הבנתם, כאילו, מה אני מתכוונת, כמו שהראפרים לובשים, או כמו שהם אוהבים להגיד אופנת רחוב, אופנה אורבנית, שבעצם זה עם המון אדפסים, כל מיני ציורים והמון המון צבעים, זה מאוד צבעוני. יש את זה בכל מיני מידות, וזה גם לנשים וגם לגברים וגם לילדים וגם לילדות וגם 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 וגם, אז כן. אז בעצם הם אמרו, מיכל, למה שלא תעשי סקירה על הבגדים הבגדים שלנו, בקיצור. אז אני נכנסתי לאתר, ודבר ראשון ראיתי שהמחירים שם בשמיים, המחירים לפי דעתי יקרים, מה שכן יש המון הנחות, ויש המון קופונים, ויש להם שם המון סיילים, מבצעים וזה, אז שווה לכם לבדוק את זה. הם כל הזמן עושים את זה, כאילו כל הזמן המחירים יורדים, עולים, יורדים, עולים ככה, ושיגעון מטורף. אז הם אמרו, מיכל תבחרי את הבגדים שאת אוהבת ואנחנו נשלח לך כמה לבדיקה. אז אמרתי, למה לא? כאילו, אם יש אנשים כמוכם שיכולים לאהוב את הבגדים האלה, אז אם אתם מסוג האנשים שלא אוהבים את הסטייל שלי אבל אתם כן אוהבים את הסטייל שבאתר הזה, אז מי אני שעצור אתכם? כי אולי אתם יכולים להכיר כאן אחלה אתר שאתם תאהבו את הבגדים שלו, וכן, אם אתם לא מוצאים בגדים בקניון, אולי תמצאו באינטרנט. קיצור, בוא נתחיל. אז זאת הקופסה של באווה קאווה, זה מה שהם שלחו, מאוד יפה כזה. כן, בוא נפתח את זה. יש פה מלא סמיילי, אבל זה לא סמיילי, זה חייזר, אומייגאד, תראו. אני צריכה סכין. בוא נפתח את זה עם סרגל. כן? לא עם סכין, אני אלך למצוא סכין. סכין! פתחתי. סצ'יני! זה עטוף, עטוף לנו. וואו. טוב, אז... כן. אני רואה שמאוד נחמד עם ההזמנה, כי הם שמו לי בחבילה מדבקות באווה קאווה, פה רשום visit bawakawa.com, וגם פה רשום את כל הדבר, ופה רשום visit bawakawa, גם אותו דבר, יש פה כל מיני סמיילים וזה מצחיקים, ופה יש בעצם חוברת קטנטנה, כאילו, מהאופנה שלהם. כן, נכון. פה בעצם הם כאילו, זה מכתב. תודה שקנית אצלנו, למרות שלא קניתי אצלם. אני מדגישה, זאת סקירה, סבבוש. הם רושמים פה כל מיני פרטים, ואם את רוצה להחליף אז את עדיין יכולה, וכל מיני דברים שיכולים לעזור לך במידה והבגד לא מתאים, או הבגד עושה לך בעיות. לבגד. הדבר הראשון שמצא חן בעיניי זה החולצה הזאתי, שכמו שאתם רואים היא כזאת קצת שקופה, אפשר לשים איזה משהו מתחת. הגופייה הזאת היא טיפה לארוכה, טיפה להרבה. טוב, והדבר השני שהזמנתי שמאוד אהבתי זה זאת בעצם החצאית הזאת השחורה, וואה, היא ממש רחבה, תראו אותה.
וואי, זה נראה ממש כמו הטלף. זאת בעצם חצאית שחורה, וגומי מתח, חלקה כזאת, מבריקה. ואני רואה שהם הוסיפו לי, יחד עם הקנייה, הם גם הוסיפו משהו שלא קניתי. זה או שיט. טוב, זה לא יפה להגיד את זה במצלמה, אבל זה מה שכתוב על הכובע. כובע חמוד כזה, מחמם לחורף. או שיט. טוב, אז אני אשים לכם את כל הפרטים לאתר. למטה בקופסת המידע, מחשב התקבלי. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, אתם פשוט נהנתם, ואין לי מה לעשות עם זה כי נהנתם. אז זהו, פשוט כאילו... אני מקווה שיהיה לכם מה זה נפלא, כאילו שאתם ממש ממש תהנו ביום הזה, ושגם, איך אומרים? ביי!